השמיטה לפני זה, בניתי חומות, ולא, חצי שנה, ראיתי שיש לי עוד חצי שנה שמיטה, אז החלטתי שאני לא עובד. אפילו שבניתי, לא עבדתי. אבל עכשיו, אחרי העבודה, זה הניסיון הראשון שלי, שאני אחרי גידולים, אחרי עבודה, מאומצת, אחרי כל מה שיש, ואני החלטתי שפעם אני עושה שמיטה ראשונה שלי, כהלכת איך שאומרים. כל אחד שואל, איך, מה עושים? הרי בשביל שלב צריך גם להביא, יש לך 6 ילדים, יש לך 12 נכדים שצריך לפרנס, זה לא פשוט. אנחנו 3 משפחות שעובדות בחקלאות. זה אני ושני הבנים שלי, זה 3 משפחות שהן צריכות להתפרנס, אבל איך אומרים? האמונה שלי היא כל כך חזקה, אז אמרתי, אני לקחתי את כל, הביא לעולם, לבורא עולם. הוא רוצה, נתנתי לו, עכשיו הוא צריך לטפל בי, לא אני. זהו, אני מבחינתי סיימתי את ההשתדלות שלי. לאישה היה קשה לראותי, פשוט אני אדם שקם בבוקר, קם הולך לעבודה. אני קם בשעה 5:30 תפילה, בשעה 7 אני פה עם הפועלים. אז היא אמרה, אין בעיה, אנחנו עוברים על ה... נעבור את זה, ובעזרת השם הכל יסתדר. תמיד אני אומר, אל תדאגי, מה דואגת? יש לך מה לאכול? נקבל מה שנקבל. זה ברוך השם, זה הכל טוב. אין לי תלונות. אני עכשיו לא בוחנת בורא עולם, כמו תשמעות, אני אתן לך ואתן לך. זה לא הייתה המטרה של אחרי השם. המטרה שלי זה היה למצווה, ואני חושב שאני עומד בה, ברוך השם.